אני נושא עימי את צער השתיקה, את נוף האלם ששרפנו אז מפחד. הלא אמרת אליי, העיר כל כך ריקה, הלא אמרת אליי, נשתוק מעט ביחד. בחלוני קמלו כבר שושני הנוחם, בחלוני נסתם חזון המרחבים, רק הרחובות עוד מחייכים למלוא הרוחב, אל כל אשנב מוצת באור הערבים. בואי נצא שוב לחוצות אותם הלכנו אל ספסלי האהובים בגן העיר, אולי נפגוש עוד בפנים אשר שכחנו, אולי נשמע עוד מחדש אותו השיר. בוקר טוב לכולם, בוקר טוב למשפחת סמל היקרה, בוקר טוב לכל האורחות והאורחים, מנהלות ומנהלים, עוסקי התרבות מהתיאטרון בארץ, שחקניות ושחקנים. אני לא אזכיר את כולם, אבל אני כן אגיד שרק איש אחד, נועם סמל, יכול בטלפון אחד להביא לפה את כל מי שצריך. נועם, תודה רבה לך. נאוה סמל היא ללא ספק אחת הנשים המשמעותיות בהתהוות התרבות שלנו. נאוה סמל הייתה סופרת, משוררת, מחזאית, תסריטאית, מתרגמת ועיתונאית ישראלית משפיעה ומוערכת. שירתה בגלי צה"ל, פרסמה 16 ספרים ו4 מחזות, בעיקר בנושא השואה, אך לא רק. נאוה סמל הייתה פעילה מאוד בנושא השואה, ובין היתר שימשה חברה בוועד המנהל של מכון מסועה וחברת הנהלה במועצה הציבורית של מוזיאון יד ושם. תודה רבה לכם משפחת סמל היקרה על שאתם מאפשרים לנו לקיים את האירוע החשוב הזה, ולמעשה הופכים היום להיות חלק מהלב הפועם של קריית אונו, העיר האהובה שלנו. תודה. נאוה סמל היא הראשונה שהעלתה על הכתב ולקדמת הבמה גם את ניצולי השואה הספרדים מסלוניקי, מרודוס. הייתה שם קהילה גדולה ברודוס שכמעט נכחדה. והיא דיברה גם על ניצולי השואה ביום שאחרי, היום שאחרי מושג שאנחנו שומעים הרבה. היא דיברה באמת על היום שאחרי. מפגש בין משפחה שבאה מסלוניקי, רודוס, לבין משפחה רומנית, שתיהן ניצולות שואה. אני, רבקה, ניצולת שואה מרודוס. In Auschwitz, mir gelernt Jiddisch. In Auschwitz. באושוויץ למדתי יידיש. 3 ספינות גרר הספיקו לנאצים כדי לקחת אותנו מרודוס לסלוניקי, ומסלוניקי ברכבת לאושוויץ. 10 ימים ברכבת לאושוויץ, 10 ימים. כשהגענו לשם כולם כבר היו גופות. רק ליאון שלי, שהיה חזק, היה מרים אותנו בתורות לחלון כזה קטן בשביל קצת אוויר. כשהגענו לשם, כולם כבר היו גופות. הנאצים פתחו את הדלת. כלבים התנפלו עלינו, והנאצים יידנשנל. מילה לא הבנו. פתאום במכות משכו ממני את ליאון, את מוריס, את מיריam. רק סריקה שלי החזקתי. רק את סריקה שלי הצלחתי להציל. והשאר תבואו לבימה.
אני יודע שאם נאוה הייתה היום בחיים, היא הייתה עומדת לימיני במאבקים שיש לנו היום מול השלטון, שמצד אחד פוגע בתרבות, פוגע בספרים, בספרות, כמעט בכל דרך אפשרית, לא רק בצורה של קיצוצים, אלא גם בדרכים אחרות. ובימים האחרונים אני גם שומע שעומדים לפגוע בלימודי השואה ולהוציא גם את השואה מתוך הלימודים בבתי הספר במסגרת לימודי היסטוריה. זאת אומרת, כל מה שהיה בליבה של קיומה של נאוה סמל מבחינה אומנותית, היא בוודאי הייתה עומדת פה לימיני, אם לא לימיני, לפניי, ולוחצת ונלחמת. בדרכה שלה, הייתה לה את הדרך הנעימה והשקטה, בדרכה שלה לנסות ומשהו עוד לשמור מהמסורת הזו שהולכת ונעלמת לצערי הרב במדינת ישראל ובשלטון הנוכחי. אני לא מכיר עוד יוצרת שכל כך נפרסה על תחומי ספרות ותרבות מכל מיני תחומים. אני רק אגיד עוד שניים, מדברים הרבה על השואה, כי זה באמת הדברים שנתנו לה את החשיפה הגדולה. אם אני זוכר נכון, ספר השירים הראשון שלה זה היה שירי לידה והיריון. זאת אומרת, היא נתנה כבר ביטוי לאישה, לאותן בעיות שבעצם המשוררות באותה תקופה לא כל כך כתבו על הנושאים של שירי לידה והיריון. וכמובן הנושא של מעמד האישה באופן כללי, היא כמעט כל הגיבורות שלה, ובהרבה תחומים הם היו נשים, וללא ספק יש לה הרבה יצירות ששוות מחקר ולראות וללמוד אותה גם באותה תקופה, ויש לה עוד אקטואליות גם לתקופה שלנו. אז תודה רבה לך ישראל, כל הכבוד. אגודת הסופרות והסופרים שאני עומד בראשה, מושיטה לך יד לכל פעילות ספרותית שתעשה, ובפרט בכל מה שקשור לאותם סופרות שאתה נותן להם את הקרדיט הזה ברחובות שלכם, ותודה רבה. השיר לקוח מתוך הספר שהוא כל שיריה של נאוה סמל. כל השירים. לא תיקחו ממני, את זה לא תצליחו. את מה שנאוה כתבה ועשתה, לא תיקחו ממני. אל תשאלו אותי למה אין לי ומה שיש לי, לא תיקחו ממני. לא יודעת אם זה הרבה או מעט, לפעמים עבר מהר ולפעמים לאט. האם חצי הספל הוא מלא עורק, ואולי ביש הזה צריך להסתפק. אל תשאלו אותי למה אין לי ומה שיש לי, לא תיקחו ממני. מה כאן נחשב ומה מקובל, אולי כבר בכלל נסגר מעגל. ואיך לשקלל את כל מה שנשאר, והאם עתיד זה פחות מעבר. אל תשאלו אותי למה אין לי ומה שיש לי, לא תיקחו ממני. מי שמקשיב לשיר הזה יודע בעצם שזהו שיר עם הרבה מאוד משמעויות אקטואליות. לימים האלה צריך רק לקרוא אותו כמו שצריך ולהבין מה עובר עלינו ועד כמה השיר הזה הוא אקטואלי. אני נמצא פה וישנה פה בקהילת התרבות הגדולה, חלק מהקהילה הגדולה של התרבות בישראל, ועברתי פה קצת, הסתובבנו, אנחנו גרים לא רחוק, ואני רואה איך שעיריית קריית אונו משלטת רחובות עם שמות של יוצרים ישראלים. ואני רוצה להציע רעיון לראש העיר שאנחנו מכירים. אני רוצה להציע להקים בקריית אונו בין אוניברסיטת בר אילן לבין המכללה האקדמית אונו, להקים דבר חדש, את היכל התהילה של התרבות הישראלית. נמצא פה האיש שצריך לנהל את היכל התהילה, שמו נועם סמל, הוא האיש. תן לו, אתה תראה, זה הסיכוי היחיד שהיכל התהילה יקום בקריית אונו וישים אותה על המפה. נאוה תהיה במפה, נועם יהיה במפה. היכל התהילה יהיה בקריית אונו. תודה רבה. שבת של חיילים. אצלי השבת מתחילה על פי ספירה אישית
לא בדיוק כמו בספר בראשית. לא ביום השביעי אשבות מכל מלאכה, כי בבית שלנו מחשבים אחרת את יום המנוחה. אני את הימים סופרת, מחסרת ומחברת, בין חולין לקדושה. מתי כבר יבוא החייל לחופשה? עונג שבת בתרועה נכנס, עם ילדי האוחז בידו את הפס. מכל מלאכתו הוא ישבות את הנשק, יניח בצד וישקוט. יחליף לאזרחי את המדים, ישן במיטה על סדינים לבנים. בחיק הבית החם על כתפי אבא ואמא נרדם, וזה בשבילי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבאם. אבל אני בעיקר שמחה, ישראל, שאתה רואה באמת לנגד עיניך את הנשים. וזה לא משנה אם הן סופרות, יוצרות, עיתונאיות או כל דבר אחר. הרעיון הוא לתת באופן שווה גם לנשים את מקומן, בין אם זה בתרבות, כמו שנועם עושה לאורך השנים ובכלל, ובין אם זה בכל תחום שבו אנחנו חיים, מתחנכים ומשמשים דוגמה גם לאחרים. אז אני אומרת לכל הערים הסמוכות, ויושב פה חברי רן קוניק, ממש סמוך אלינו, תאמצו את זה, תקראו לרחובות בשמות של נשים, זה בהחלט שם חותם משמעותי על קיומנו. זה הדבר הראשון. והדבר השני, ישראל, זה הרעיון שאתה בחרת להקים בשכונה החדשה, לצד הצוות הנפלא שלך, שברובו נשי, אני חייבת לומר, לבחור לרחובות שמות נשיים. תודה לסממנים האלה, ותודה על זה שאתה מהווה חלק משמעותי ביותר בחזון ובהגשמה של העיר, מעתה וגם בהמשך. אל תלכי תירות, אלמנה לא קלה. במולדת שלי כבר עבדה החמלה. כי העם שלי בפחדיו מחותר, ונועל את עצמו מפני כל איש זר. שם שרה שלחה למדבר את הגר, הם קוראים לעצמם העם הנבחר, נצורים בגבולם, ליבם הנסגר, והכל מאימת האחר לא מוכר. בשוק, ברחוב, בכיכר, תמיד יזהו בך את אות הנכר. אל תלכי תירות, ניפרד יקרה. מן העבר ההוא זו לא ארץ בחירה. שם יצביעו עלייך וידברו בך שרה. לעולם תהיי בשבילם הזרה. נוכריה כאן בינינו אשת צרה, על משקוף יירשם פה גרה גרה. אני רוצה להודות בשיתוף הפעולה בהקמת השכונה הזאת לעיריית קריית אונו ולחברה הכלכלית. אני רוצה להודות לעובדי חברת אשדר המסורים ולקבוצת אשטרום, הקבלן שלנו, שהוא אחד הקבלנים היחידים בארץ שמסוגל להרים פרויקט גדול כזה בזמן כל כך קצר. ואני שמח על זה שבשכונה הזאת, שאנחנו חלק ממנה, מתחברת הגשמיות שאנחנו מייצגים בבנייה לרוח ולתרבות. תודה רבה. אני עומד כאן בשמם של המשפחות והחברים למקצוע, ואני רוצה רק לציין, ואל תעלבו את אלה שאני לא אגיד את שמם, אני רוצה רק לציין את האומנים המופלאים שנמצאים כאן. קודם כל נמצאת פה כלת פרס ישראל מרים זוהר. תעמדי, מרים. מרים זוהר הופיעה בפעם הראשונה במחנה העקורים בפמגוסטה ב-1947, ניצולי שואה שגרשו אותה מהארץ, ויצחק ארצי, האבא של נאוה, היה מפקד המחנה. שמו ארגזים של תפוזים, אמרו לה תעלי על הבמה ותופיעי, ביידיש, בעברית, באנגלית, מה שאת רוצה, היא הופיעה. שם התחילה את הקריירה.
נמצא כאן גם שלמה וישינסקי, חברי ורעי, שהוא הוליד את קרן ליאור, תרבות ואומנות לחיילי צה"ל בתיאטרון הקאמרי, ואין ספק שזה גורם מרכזי, אבל הוא שחקן נפלא. וגם נמצא פה קובי אושרת המלחין, נכון? ויואל ליבה מאמי, ויאנקלה מנדל, יאנקלה לאן, ויש פה הרבה בישראל. ישראל גל, מה הייתה אומרת נאוה אם הייתי מספר לה שהיום עושים או חונכים רחוב על שמה? אז היא הייתה אומרת לי, מי זה ישראל גל? אז הייתי אומר לה ככה, תקשיבי, ישראל גל זה בדיוק היצירה שלך. אבא שלו יהודה ניצול שואה, נכון? הוא דור שלי לניצולי שואה, מה שאת כל חייך הקדשת והיית אולי הראשונה בעולם הספרותי לפחות בנושא הזה. אמא שלו יהודית היא יוצאת צפון אפריקה, וכמו שאמרה פה רובי פורת שובל, נאוה הייתה היוצרת הראשונה בעולם שכתבה על ניצולי השואה והשואה באלג'יר, בתוניסיה, בלוב ובמרוקו, הראשונה בסלוניקי, ביוון. אמרו לה, את לא מבינה מה שאת כותבת, זה לא נכון, נכון רינה? היו ויכוחים נוקבים מאוד. נאוה נולדה בתל אביב, אבל אני מאוד שמח וגאה שהיא מונצחת פה בקריית אונו. גם יש לזה עוד משמעות. בספר הזה, מחזור חיי אישה שהילה הזכירה, הספר הזה הוא ספר שכולל בתוכו מזמור לתנ"ך. שירים שנאוה כתבה, גם השיר הזה שהיא קראה פה, מי שקרא פה את הקידוש שבת לחיילים, בקריית אונו היא על שם אונו או אונו הקדומה, הנזכרת במקרא ובמקורות של חז"ל, ואשר שכנה באזור בו הוקמה העיר. בימי שיבת ציון היו אנשי אונו הראשונים שעלו עם זרובבל מן הגולה, עם עזרא ונחמיה. אז כל הכבוד לאידיאולוגיה הזאת, ככה הייתי אומר לה. והדבר האחרון שהייתי אומר לה, שהזכיר את זה קודם צביקה ניר, כל חייה הספרותיים, האומנותיים, היו מוקדשים לזיכרון השואה. היא גם דיברה בספר צחוק שלך בראש, מה יקרה בשנת 2099 לזיכרון השואה. דיברה גם על הדבר הזה, שהפכה ברבות הימים גם לאופרה. אם הייתי אומר לה, נאוה, הבוקר הודיע שר החינוך שביום השואה הישראלי לא ילמדו בבתי הספר את זיכרון השואה. אני חושב שהיא הייתה נזעמת, היא הייתה מורדת, היא הייתה מכנסת כינוס חירום ביד ושם, היא הייתה מכנסת את כל גדולי הארץ והעולם. אני חושב שזאת החלטה אומללה, דווקא ביום הזה שאנחנו יומיים אחרי יום השואה הבינלאומי, לא ללמד את הילדים, את התלמידים ואת הנוער ביום הזה את זיכרון השואה. היא לפחות צדקה בדבר אחד, הכתובים שלה ייזכרו לעד. תודה רבה. נורא יפה לראות את כולכם פה הבוקר. אני בתור הבת של נאוה סמל ונועם סמל, אז בדרך כלל מסתכלים עליי ושואלים מה נאוה הייתה אומרת, נכון? גם אבא שואל אותי הרבה פעמים. והדבר היפה הוא שאני חושבת שדווקא בימים כאלה שאנחנו חווים הרבה משבר וחורבן וכאב, אז אני חושבת שאני יודעת בדיוק מה היא הייתה אומרת, כי היא הייתה אישה של דמיון ואישה של אופטימיות, חסרת תקנה, גם בימים שהכל נראה נורא חשוך ולא ניתן לדמיין. אז אני חושבת שהיא הייתה מסתכלת כאן על המגרש הזה, הריק, ורואה בו פשוט מלא פוטנציאל. אם נועם סמל הוא איש דמיון שהפוטנציאל שהוא מדמיין, הוא מדמיין פה היכל ואולם תרבות, ורק לבנות פה עוד מבנים. אז אני חושבת שהיא הייתה מדמיינת באמת את הסיפורים של האנשים שהולכים לגור פה ברחוב נאוה סמל, וזה, הרי היא טבעה את המונח מרוץ השליחים של הזיכרון. ואני חושבת שבשבילה מפעלי זיכרון והנצחה היו לא רק הטקסים הממלכתיים, אלא גם הזיכרון האישי, פשוט לחיות את החיים במלואם, לראות את היופי, לראות את האהבה בהם, וזה גם איזה מפעל הנצחה קטן. אז אני חושבת שהרחוב הזה, אני מאחלת לו שהוא יהיה איזה מפעל הנצחה שראוי לאישיותה, שיהיה מקום הומה בצחוק של ילדים ובסיפורים של אנשים.
אז הוצאתי טקסט קטן שהיא כתבה על הרחוב שהיא גדלה בו, ואני חושבת שהוא יעזור לנו אולי לדמיין את איך המקום הזה הולך להיות, ממש תוך שנים ספורות. בילדותי, שפת הרחוב דיברה אליי. הסתכלתי על האנשים ואוזניי פעורות אל שלל השפות שדיבר הרחוב. שיכון ארוך שחלונותיו מתערטלים זה מול זה וחיים קטנים רוחשים במרפסות הפתוחות. הרחוב מסר לי סיפורים בשפות שלא יכולתי לפענח, אבל מבעד למילים הזרות נפערו צער ואובדן לצד קסם ותשוקת חיים מטורפת. את כל מה שלא הבנתי המצאתי. אילונקה בכתה בהונגרית, וזו שתהילה עם הכלבלב המטולטל יצק שהיה לה תחליף לבן ולחשה לו מילות אהבה בפולנית, ומדאם מאלי השכנה חסרת השיניים שמתחת לחלונה בקומת הקרקע ליד פחי האשפה, צעקנו בעברית מכשפה שפכה עלינו דייסה של אלבונות בשפה שהיא המציאה. במקולת בין דחיפה לדחיפה ליקטתי את כינויי הגנאי והכללות כמו פסקונדיאק, יופטבויומט ופיזדמטי שעד היום נשמעות לי כמו לחש כישופי. אל תדברי בשפת הרחוב, הזהיר אבא שלי הציוני, שביקש לחנך ילדה עברייה לתפארת. אבל הוא לא ידע שאת הילדים משגרירות גאנה במורד הרחוב השחורים הראשונים שפגשתי לימדתי לקלל, והם בתמורה לימדו אותי כמה מילים באפריקאית שנשמעה כמו שפת חלום. קצה הרחוב דיבר אליי בעברית צחה, עם חטא ועין מוטמעות מגרונם של שולה ויעקב, זוג טבריאנים דור שביעי, שאבותיהם הגיעו מתימן. פרטיטורת הרחוב הייתה סימפוניה של שורדים, מהגרים ועקורים, שלשונותיהם נבללו להיבבת רחוב קודחת מפרפרת, מתאמצת לזקוף ציצת חיים בכל מחיר. היום הרחובות רועשים ומטרטרים וצופרים, אבל לא מדברים. אז אני הולכת ברחוב עם ילדיי, וממלאה אותו במילים האהובות עליי בשפת הרחוב. 5 אבנים, קלאס, עמודו ושמות קיר. ואולי מישהו מסתכל עלינו מלמעלה מבלי שנדע. אני רוצה להודות לשלושת ילדיי, אייר, נימי, התאום של אילאיל, ניצן, בן זוגה של אילאיל, שנמצא שם, והוא אוחז בידיו את הנכדה הראשונה שלנו, שלי, שהיא הנכדה של נאוה. ואני רוצה להודות גם לבת זוגי, ברי יוכבלד, שב4.5 שנים האחרונות היא איתי עם רוחה של נאוה, מפרגנת, אוהבת וזוכרת. תודה רבה לכם, קריית אונו. יום מרגש. נועם, אנחנו כבר מכירים הרבה מאוד שנים, אבל זה יום מרגש, ואני רוצה להגיד לך, נאוה כבר הופיעה אצלנו. פעם אחד עם סייד קשוע, והאולם היה מלא מפה לפה, ושלומי שבן היה איתם. בפעם אחרת עם עדנה מזיה, וגם כן האולם היה מלא מפה לפה. ולכן שלפני כ1.5 באו אנשי מנהלת הנשים, הילה וכל החבורה, ואמרו אנחנו צריכים לתת שמות של נשים, כי אנשי רוח כבר הכנסנו גם את דבורה עומר פה לפני 2 אבל נשים, רחוב של נשים, נאוה סמל הייתה ללא עוררין בחירה ראויה שכולם אמרו וזה הולך להיות המקום. ואיליל, אני רוצה להגיד לך, נאוה סמל ראתה בחלומה איך אנשים מדברים עם אנשים. זה סוד הסיפור שסיפרת כאן עכשיו. והשכונה שבונה פה אשדר, יחד עם עוד חברות, ביחד עם פארק העסקים אונו, הולכת להיות פה שכונה שתשמע הרבה ילדים בגנים ובפארקים, שמשחקים בחוץ, שעוברים את הכביש ועובדים בו ומבלים בו. יהיה פה מועדונים, זאפה וגריי, ואנחנו נפתח פה מרכז תרבות, ויש פה, אמר את זה קודם יואל,
ידידי, קריה אקדמית מפוארת בצד השני, עם מכללה למוזיקה נפלאה, ויהיו פה מסעדות, ויהיו פה הרבה מאוד מקומות, ויהיה צפוף, אבל צפוף בצחוק של אנשים שמלווים חיי קהילה. כי ככה אנחנו בונים את השכונה הזאת, ואני חושב שיהיה לכם כיף, ואמר את זה גם גידי גוב, לבוא ולשים בווייז קריית אונו, לפנות שמאלה, רחוב נאוה סמל, לפנות ימינה, ולראות את כל החלומות האלה הולכים, קוראים ומתגשמים. יאללה, בואו נחנוך את הרחוב. שינה שיידל שלי, זוגתי היפה, בין אבים הלבנה נוגעת. שינה שיידל שלי, דרך לב וסופה, בראשי החולם את נוגעת. בקפוטה שלי רוח ליל ממרת, ושמות כובעי עלי עורף ממצח. כך הלכתי חיים, כך שוכב אני מת, כי דמותי כך אומרים היא בת נצח. שינה שינה שלי, יורד שלג לבן, אין אדם כולם תמו הביני. טוב ימת ומת מוטי, ופסי החזר, מת האיש היקר, הדוד פיני. וגם טופל נח, טוטוריטו התם, נח פרוט ומחייך עד מוות. נצחים הם שחוקות ובחיו של רגע, ישראל, כי טוב אני רוצה תמונה איתך ועם נור, שהמרים אז זה ייכנס לעיפון. משרפות חכמידים, ואני צבאה לך ניסחתי על איגרת קטנה, שינה שינה